골로새서 1장 16절 말씀. 혹은 왕권들이나 주권들이나 통치자들이나 권세들이나 만물이 다 그로 말미암고 그를 위하여 창조되었고 גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו.
גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו. גם כיסאות ורשויות וגם ממשלות ושלטונות, הכל נברא באמצעותו ולמענו.